אנחנו עוברים לחלק שאנחנו משתדלים לעשות כל השנים האחרונות בכל אירוע של הפרויקט, והוא לשמוע מהמתנדבות והמתנדבים שלנו, ולכן אנחנו מיד נשמע קצת מחוויות ההתנדבות של כמה מתנדבות ומתנדבים, אבל כעת אנחנו, לפני שנצלול לשמוע אותם, אנחנו מבקשים להקדיש כמה מילים לדבר על שני אנשים יקרים, שני מתנדבים שליוו את הפרויקט שנים רבות והלכו לעולמם בשנה האחרונה, נירה פרדקין, זיכרונה לברכה, ומלאכי שפר, זיכרונה לברכה. אז אני אספר קצת על נירה. נירה התנדבה בפרויקט וליוותה אותו ממש משנותיו הראשונות למעלה מ-15 שנה. היא הייתה אשת חינוך ומורה לספרות, וניכר כי בזכות אהבתה לספרות עברית מצאה נתיבים מגוונים לעיסוק בה ולהבאתה לאנשים רבים נוספים. לאורך השנים סייעה נירה להכנת מהדורות אלקטרוניות לכתבים וליצירות של י' ל' פרץ, בר טוביה, אוריאל אופק, דוב סדן, פסח גינסבורג, דרויאנוב, אהרון מגד, שאול צ'רניחובסקי, שושנה שרירה, הנס קריסטיאן אנדרסן בתרגום פרישמן ועוד ועוד. ב-2019 השתתפה נירה בקבלת אות הנשיא למתנדב בבית הנשיא בירושלים, שם שמחנו מאוד לראותה. בשנת 2012 השתתפה בערב ההוקרה למתנדבי פרויקט בן יהודה, שם סיפרה על התנדבותה בפרויקט והרצאתה הזמינה בערוץ היוטיוב של הפרויקט. הקישורית להרצאתה תהיה זמינה לכם עתה בצ'אט. נירה הייתה גם חברה ופעילה שנים רבות בארגון בקול בירושלים, ואף הדריכה במסגרת פעילויות ההדרכה של העמותה. עשייתה אדירה בפרויקט בן יהודה תישאר עמנו לשנים רבות, ותאפשר לדורות הבאים לקרוא אין ספור יצירות שהיא הקלידה. אז תודה לנירה, וזה לזכרה, משפחתה נמצאת איתנו, ואנחנו מודים להם שהם הצטרפו אלינו היום. שנירה רוצה להזכיר את מלאכי שפר, זיכרונו לברכה. מלאכי היה שותף מיוחד ומרכזי בפרויקט בן יהודה, הוא לקח בו חלק משך שנים, ועשייתו נגעה בכל תחומי הפרויקט. קצרה היריעה מלתאר את ייחודו של מלאכי, הוא היה מוותיקי המתנדבים שלנו, הקליד כ-240 משימות ותרם רבות למיזם המילון של אליעזר בן יהודה. הוא הקליד במו ידיו 1889 הגדרות מן המילון, והגיע כמעט 4,000 הגדרות שהקלידו אחרים. בין השאר הגיע את הערך אהבה. כל משימה התקבלה בברכה על ידיו, והוא התעכב על קוצו של יוד, דגש, נקודה ופסיק. בחן את הציטוטים, אימת את מקורם, וכן לקח על עצמו משימות שמתנדבים אחרים לא היו מעוניינים להשלים. בנוסף, מלאכי היה חבר ותיק בעמותה, וכן חבר ועד מנהל לתקופה ארוכה. עקב אחרי ההתקדמות של הפרויקט והתוכניות לעתיד, בישיבות הצוות התענגנו על מעשה ידו להתפאר פירות יבשים, בהם פינק את כולנו ביד רחבה, וריבות שהיה מפיק מפירות שגידל עם אשתו בבוסטן ביתם. אף זכינו להתארח פעם אחת בביתו, ולפגוש את אשתו ולראות את העצים שכה אהב. כה נעם לנו בחיוך ובמבט החם בעיניו, בשאלות הענייניות, בידיעותיו הרבות ובניסיון חייו ששיתף עמנו, ותמיד ששיתף אותנו גם בגאוותו בנכדיו. מלאכי היה מורה בכל רמה אחר ורב, אי אפשר היה להתעלם מידיעותיו הרחבות בתנך, היסטוריה, לשון וידיעת הארץ. הוא העמיד דורות של תלמידים, שימש דוגמה אישית לדרך ארץ וצניעות, ותמיד היה מוכן לחלוק מהניסיון העשיר שלו עם אחרים. ולנו היה הכבוד לחוות את הנוכחות שלו, ולהתוודע לדמותו של מלאכי, לדרך חייו, לאופיו המיוחד. כולו שקט, רוגע וענווה, הוא מעניק כבוד והערכה לכולם. תמיד השתתף באירועים של הפרויקט ותרם להם, והנה קישורית לשני סרטונים מהזדמנויות בהן דיבר בעצמו על על ההתנדבות בפרויקט. אנו משתתפים בצער המשפחות, זוכרים וכואבים את לכתם גם של נירה וגם של מלאכי, ואני מזמינה את יהודית שפר, אלמנתו של מלאכי, ואת בנם אלעד שפר, לשאת דברים לזכרו. אלעד, בבקשה. תודה, נעים מאוד, אני פשוט קצת מתרגש, ואני שמח שנתתם לנו את ההזדמנות להזכיר קצת את אבא בעוד משפט או שניים, ממש בקצרה, בפורום המכובד הזה. אני חושב שלא במקרה אבא ונהנה להיות שותף לדרך בפרויקט מאז 2005,
היטבת לתאר את זה שאני, אבל נדמה שממש אפשר לשים את האצבע על יותר מסיבה אחת, בין אם זה הסקרנות, ההתמדה, הדיוק והירידה לפרטים, ומעל הכל אהבת הספרות והשפה העברית, שזה היה חלק כל כך משמעותי מאבא. אני יכול להגיד שארבעה חודשים בדיוק עברו מאז מאז נפרדנו ממנו, ועד היום ובכל כניסה לבית ההורים, המבט הראשון שלנו, של כל האחים, מחפש את אבא יושב על הכורסה עם ספר ביד, עדיין מפליא אותנו לרגע לראות שהוא לא שם, ואנחנו לא נזכה לשמוע על עוד איזה משהו חדש שהוא קרה, או משהו מעניין. אגב, הזכרת את הסרטונים, ובאמת יש סרטון אחד מכנס קודם של העמותה, שאפשר לראות את אבא מספר בין השאר, הוא מזכיר את זה ממש במשפט, איך שגיאות בעברית ובדקדוק מקפיצות אותו במרכאות, וזה יישמע אולי קצת מוזר, אבל כשאני ראיתי את הסרטון הזה, אני לא יכולתי שלא לחייך. זה הזכיר לי עוד שהיינו ילדים קטנים, כל שאלה על מילה כזו או אחרת, ואבא מיד היה שולף את הקרח המתאים במילון, לבדוק ולהבין ולדייק את המשמעות, כי עברית זה משהו שחייב להיות מאוד מדויק ומאוד נכון, והכל בהנאה גדולה. זה זיכרון שמשותף לנו לכל האחים ולאחותינו. וזה אכן סגירת מעגל קטנה, זה הייתה השתתפות שלו בעלת הפרויקט לרשת, מה שהזכרתם קודם, ואסף הזכיר בתחילת האירוע. אז ברכות על החגיגות, ותודה על המקום שנתתם לנו, ואנחנו נמשיך להיות חלק מזה, חלק מהפרויקט הכל כך יפה הזה. תודה, שני. תודה, אלעד. יהודית, אני מזמינה אותך כעת. הרבה, אין לי מה להוסיף, ובכל אופן אני אוסיף. בפתיחת דבריי אני רוצה להודות למארגני הכנס על ההזמנה להשתתף בו ועל האפשרות להוסיף לומר עוד כמה מילים על מלאכי. בשנת 2005 מלאכי ואני פרשנו לפנסיה ממערכת החינוך והיה ברור לנו שבין שאר הדברים שנעשה בפרק הזה של חיינו נתנדב. אחרי מחשבה נוספת, הבנו שאנחנו מחפשים גוף שכל השותפים בו, או לפחות מרביתם, הם מתנדבים, ורצוי שההתנדבות לא תהיה כרוכה בנסיעות רבות. ואז מלאכי, תוך כדי חיפושים באינטרנט וכו', נתקל בפרויקט בן יהודה. תקופה קצרה לפני כן, הפרויקט הפך לעמותה רשומה. הפרויקט ענה מלכתחילה על כל רצונותיו. מטרות הפרויקט מצאו חן בעיניו וכישוריו של מלאכי התאימו למשימה. מצד אחד מלאכי היה אוהב ויודע ספר, ומצד שני בעל רקע השכלתי שממש תפור לעניין, בוגר לימודי תנ"ך, ספרות ולשון. מלאכי מצא מיד את מקומו בפרויקט, הוא אהב והעריך מאוד הן את הרעיון והן את העבודה המוקפדת והן את פעילי הפרויקט ויוזמיו, לרבות את אסף ברטוב ובני משפחתו. מלאכי התחיל לדרכו בפרויקט כמקליד ומעט אחר כך כמגיע. הוא נהנה מכל רגע כשהוא לא בורר את היצירות שנשלחו אליו. הכל היה מעניין וחשוב. במהלך העבודה היו אתגרים למצוא טעויות, בין אם זה ציטוט שגוי מהתנך, מראה מקום שגוי או ניקוד לא מדויק. אלה הצריכו כמובן בדיקה יסודית במקורות או חיפוש במילון בן יהודה. כן, זה אותו מילון שלימים הוקלד בפרויקט. בהמשך מלאכי הצטרף כחבר לוועד המנהל, וראה בכך הזדמנות לעזור ולהשפיע. לאורך שנים שגרת יומו של מלאכי הייתה שזורה בהקלדות ובהגרות. הוא העדיף לעסוק במלאכה הזו השכם בבוקר כשהבית כולו ישן, דבר שהתמיד בו עד יומו האחרון. מלאכי הזדהה עם הפרויקט והיה גאה בו מאוד. הוא הרבה לספר עליו בהזדמנויות רבות ולעשות לו נפשות, הן בין חברינו והן בהזדמנויות אחרות כשנפגשנו עם אנשים נוספים. בשם בני משפחתי ובשמי, אני אסיים בברכות לפרויקט ולעושים במלאכה במלאות 20 שנה לפועלכם בהנגשת יצירות מהספרות העברית למלמדים, ללומדים ולקהל הרחב. ישר כוח. תודה יהודית, תודה אלעד, ו...
ליבנו עם המשפחות.